באמת, נתינה אינסופית. בלי רצון לקבל שום דבר חזרה. כמו שאיתי אמר, באמת, לתת לך תחושה כאילו זה עושה לא טוב. כאילו זה בשבילו ולא בשבילך. אוהב אדם. אוהב לא אדם, הוא אוהב יצור. אוהב... כן, כמו אוהב אדם, אבל אוהב כל יצור חי. לא יודע אם יש איזו הגדרה בכלל, אבל... כן, תכף זה הכל מתחבר לאותה מילה של לב. של לב ורצון לתת, ותמיד בלי... כן, כמו שעכשיו אמרנו, בלי הצורך שיגידו לירן עשה, לירן זה, תמיד היה או מתן בסתר, ואם הוא לא היה יכול לתת מתן בסתר, אז תמיד זה היה בקטע של, שמע, אתה בכלל, לא זה שאני נותן לך, אתה עושה לי ג'סטה שאני פה. היה לו תמיד את הטאט של לירן, את הנגיעה הזאת של הטוב לב, של ה... תשמע, עשינו את זה, נהנינו, בוא עכשיו נעשה את זה כאילו כמו שצריך מבחינת הדרך הנכונה, הדרך הטובה, לא לפגוע בטבע או להפריע לאיזה מישהו חס וחלילה, גם אם זה בני אדם, חיות או whatever דומם, כאילו עץ, לא להשחית, שום דבר, כאילו לא שהיינו עושים, אבל אתה מרגיש איתו, עצם זה שהוא איתך, אתה מרגיש איתו שאתה לא יכול לפגוע בשום דבר, אתה לא יכול לעשות שום דבר רע לאף אחד. מרגישים שפספסנו משהו, שכאילו חסר משהו. מהמשפחה. לא רק מהמשפחה, גם לא משהו של טוב היה והלך. איזשהו משהו שלא סתם קצת שמישהו נהרג ומאדירים את שמו ומספרים כאילו ממש מורגש שהיה פה משהו איכותי וגדול ואמיתי וחבל לי כי אני מרגישה כל כך חלק ואני באה ואני לפעמים מוצאת עצמי קצת כאילו מחפשת אותו. כאילו חסר לי משהו בתמונה הזאת, המדהימה הזאת, לא שלם. אני זוכר את לירן תמיד שמח, זוכר אותו כילד מבריק, ותמיד התפעלנו ממנו מהמיוחדות שלו. אני זוכר לקראת הצבא, שהוא כבר התחיל לדבר איתי ככה על כיוונים, על גולני, אני גם שירתי בגולני, אבל אני לא בגוף, אבל עדיין בחטיבה. ראיתי את התשוקה שלו ללכת לשרת, לתרום. ילד מיוחד, בסוף. נער מדהים, אוהב טבע, אוהב לעזור, בעל נתינה ענקית, צייר, משחק כדורסל. לפני שהוא יצא לקרב, נתתי לו פרויקט לעזור לגל במתמטיקה. הוא היה תותח במתמטיקה, והוא לקח את זה כל כך ברצינות. וגל התחמק ממנו כל הזמן, והוא כל הזמן התקשר ואמר, גל צריך ללמוד במתמטיקה. גל צריך ללמוד במתמטיקה. וזה לירן, שהוא לקח הכל ברצינות. אני חושב שברמה האישית הדרך שלי ככה, שאני זוכר אותו הכי טוב וככה מנציח אותו, זה בעיקר במהלך השירות הצבאי שלי. שבאמת אני רואה שאנחנו ממשיכים להגן על הבית, על המדינה, על המולדת, ובעצם ממשיכים את מה שהוא עשה. ממשיכים בדרכו, ובעצם הדרך הכי טובה שלי לזכור אותו, השירות הצבאי. הוא היה אחד מהטובים, הוא היה אחד משלנו. שכל הסיפורים נכונים. ושכנראה באמת רק הטובים מגיעים למעלה.